נראה לי, נראה לי, כן, נראה לכם שהוא קרוב כזה? אולי ככה, כן, תודה. אולי זה פועל, פרק גדול. ערב טוב, זכות גדולה. שלום עליכם. אלוהים
מה שעשיתי ככה לגעת בערב הנפלא הזה. זה בעצם על הכוח של הכוח העצום שיש בתוך הלב. שלום עליכם. אה, כן, תודה. טוב שאתה אומר לי זה. אני שוקע בעצמי לפעמים. עכשיו, ריטו. זה יותר חזק יצא? כן? כן. עולה. גלו בכלל, סאונד מקובל. שלום עליכם. כן, הפסקה. שלום עליכם. אז רציתי לגעת בכוח מאוד מאוד יקר שרוצה לקבל רפואה. וזה כוח התשוקה שלנו, בעצם למה אני משתוקק, למה אני כוסף. ובעצם כשכוח התשוקה הוא מקבל ריפוי, אז אני בכלל מתחיל להשתוקק לדברים אחרים לגמרי. למשל אני שמעתי שכשבן אדם הוא מתחיל לרפא את כוח האכילה שלו, הוא משתוקק לדברים בריאים. ככה שמעתי. שזה פלא גדול. שלום עליכם. ובעצם התשוקה היא כך חזקה שהיא מזיזה את החיים, היא גורמת לי לקום בבוקר, והיא גם קשורה לקשרים שיש לנו עם בני אדם שהם קרובים. תשוקה, חתיכת דבר זה תשוקה. בעצם זה יש לנו עניין עמוק עם המושג הזה שנקרא תשוקה. עניין עמוק. בזמן שאדם וחווה הגיעו לספר בראשית, מה שנקרא, נבראו, אז בעצם הקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, אני מזכיר את זה פעם בכמה זמן, שכשהוא ברא את העולם, אז מכל דבר שהוא ברא הוא היה מאוד מאוד מרוצה. הוא אמר, זה טוב. וירא אלוהים את האור כי טוב. הוא אומר, קצת טוב. אחרי זה, ביום השני, ביום השלישי הוא אומר את הטוב של היום השני ואת הטוב של היום השלישי. הוא רואה טוב בכל יום. ביום השישי הוא בורא את האדם. טוב מאוד. על כל מה שהוא ברא הוא אמר שזה טוב. רק דבר אחד שהוא ברא הוא אמר שהוא לא טוב. ויאמר אלוהים, לא טוב להיות האדם לבדו. הבדידות זה לא טוב. פלא גדול. והאמת שהפלא זה שכשהוא אמר את זה, אז אדם היה מחובר לאשתו פשוט אל הגב שלה. הם מחוברים לגב אחד של השני. ומשם לומדים שכשאתה לא רואה את הבן זוג שלך אתה לבד. אתה בודד. וכשאתה בודד אז כל הלא טוב מתחיל לקרות. ואז היה את הריפוי שהקדוש ברוך הוא בעצם חיבר אותם פנים אל פנים. אעשה לו עזר כנגדו, שזה בעצם מין קשר שהוא יכול ליצור מציאות של הכרה אחד בשני, אחד יכול לראות את השני, ובעצם לא להיות צמוד לגב של השני. כשאנחנו בעצם צמודים גב אל גב, אז כל אחד בעצם מקבל תשדיר אחר לגמרי על החיים. ואז היה את הסיפור שאנחנו מכירים על עץ הדעת טוב ורע. ועץ הדעת טוב ורע החזיר בעצם את הבדידות שתהיה נוכחת בעולם.
עצב בגידול הילדים, בהולדה, בפרנסה, עצבות שורה בעולם. ולא באתי לספר לכם את זה כדי להביא את הבלוז, מה שנקרא. ככה ביום שני בערב, אלא יש לזה תקנה גדולה. אבל אני אמשיך עוד טיפה, ואז אנחנו נגיע לתקנה. עוד קצת נמתח את זה. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לחווה את המילים הבאות, ממש מילים שנראה שהם נכתבו ממש בספר פמיניסטי. אומר שמה, ואל ישך תשוקתך והוא ימשול בך. שזה הסקדוש של של סוף הסיפור הזה. וחוץ מזה, זאת אומרת, זה חזק בגלל ש בעצם התשוקה שמובאת שם היא תוצאה של כאב, זה לא התשוקה שאנחנו מייחלים אליה, אבל זה כן לפעמים התשוקה שאני נמצא בה. והממשלה שהגבר מקבל היא לא הממשלה בעצם שהוא באמת נשאל אותו שהוא רוצה לקבל. לשך תשוקתך והוא ימשול בך, זה מין קשר מופלא שכזה. ואז קורה מציאות שאנחנו יכולים לתאר אותה בכל מיני מצבים, בכל מיני סיטואציות, שיש תשוקה ורודנות. תשוקה ורודנות זה ממש מין סוג של דינמיקה מופלאה. כן. למה אני נמשך לרודנים? אלישך תשוקתך וימשול בך, זה באמת... באמת סוג של קשר שאנחנו יכולים לפגוש אותו בכל מיני מערכות יחסים, לא רק בין גברים לנשים, לפעמים בין גברים לנשים בצורה הפוכה, ולפעמים במערכות יחסים של חברות לא בריאה, בוס בעבודה, מורה שלי לגיאוגרפיה. בעצם העולם הלא מודע, גם בתוכנו וגם בהיסטוריה של העולם, הוא פועל על המנגנון שנקרא ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך. זאת אומרת, זו תשוקה שהיא מופעלת, וזו ממשלה שהיא מופעלת מתוך עולם ההישרדות, ההישרדותי ביותר, שהוא בעצם אומר, אני משתוקק, כי אני יודע שבלי הבן אדם הזה אני אמות. ממש ככה. אז אני משתוקק להיות איתו, כי אני מבין שהוא פשוט דואג לי הוא דואג לי ללחם שלי, הוא דואג לי למים שלי, והמחיר זה שהוא אומר לי מה לעשות. בינתיים התפתחו הדורות, ומבחינה כלכלית לפעמים יוצא שהאישה יותר דואגת ללחם ולמים מאשר האיש, או ששניהם דואגים במקביל. אבל הריפוי העמוק שבעצם תשוקה וממשלה, הוא עדיין נמצא בתוכנו, עדיין נוכח, פלא גדול. דוגמה למין מערכת יחסים קשוחה, מה שנקרא, שיכולה לראות כמשהו מאוד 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 כוסף. היא הכינה משהו מיוחד לאכול, והיא רק מצפה שהוא, רק מייחלת שהוא יגיד לה איזה מילה טובה על האוכל. הוא מגיע הביתה. נהייתי דרמטי היום, סליחה. הוא מגיע הביתה. והוא אומר... טוב, אוכל על הדרך ככה את האוכל ולא שם לב לזה. וכל מה שיחלה אליו זה בעצם בעצם עצומת לב הזאת. שלום עליכם. היינו חושבים שהריפוי, שלום עליכם.
זה בעצם תשומת הלב שלו אליה עכשיו. שלום עליכם. תשומת הלב שלו אליה עכשיו היא בעצם תהיה ריפוי נורא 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 גדול, היא פתאום תשים לב שהוא שם לב אליה. אבל אם אני מסתכל במובנים של הישרדות ורצון עמוק בחיים, רצון עמוק לרפא את הכאב הזה שנקרא בדידות, אז אני יודע, שלום עליכם, אני בעצם יודע שיש פה, יש פה בעצם, יש פה עוד מעבר לזה, יש פה עוד מעבר לזה. האם באמת הנקודה העמוקה שתרפא לי את הכאב זה עכשיו שישים לב על מה אני הכנתי, התלבשתי, אמרתי? זה חלק, בוודאי, זה יקר מאוד מאוד לנו כשרואים אותנו. אבל כשאני משתוקק, שלום עלייך, כשאני משתוקק השתוקקות כזאת, שבעצם שמה את כל המשקל שלי לבן אדם אחר, אני בעצם מבין שאני עכשיו בדיוק הסרט של השבר הגדול של בריאת העולם. אני בבדידות. אני בעצם כל כך מרוקן מעצמי, כל כך מרוקן מעצמי, שאני לא מצליח להיות מספיק מלא בעצמי, וההשתוקקות שלי יושבת על המזין שלי, שהוא בן אדם אחר. זהו תחליף לאהבה. בעצם זה נקודה של אהבה בעולם ההישרדות, שהיא אהבה שהיא יקרה, אבל יש אהבה שאנחנו מייחלים לה, שהיא מרפא את השבר הזה. שלום עליכם. אהבה של הישרדות בעצם אומרת, בלי הבן אדם הזה, אין לי חיים. אין לי חיים בלי הבן אדם הזה. זה התשוקה הזאת. חתיכת תשוקה. ברקע לייבה דופקת בדלת ופרעות אומרת, בני אדם, תן לי לראות בני אדם, מה ביקשתי? כל מה שהיא רוצה זה רק לראות בני אדם. פלא גדול. בעצם המקום הזה שהוא מגלה לי את הנקודה של תשוקה הוא מקום שיכול להביא איתו ריפוי עמוק. שלום עליכם. מקום של ריפוי עמוק, ריפוי בעומק. המקום של הריפוי הזה בעצם מבקש ממני במערכות היחסים לנקות או לרפא את מושג ההשתוקקות. בעצם תשוקה זה דבר מדהים. כשאני משתוקק למשהו זה חלק חלק מהסימנים שאני חי. משתוקק לקשר, משתוקק למזון, משתוקק לתורה, משתוקק לעומק, ללב. אלה דברים מדהימים. אבל השתוקקות שוקקת לה בחיים. היא בעצם מבקשת ממני קודם כל לרפא איזה מושג עמוק שיושב לי בלב, שמכתיב לי מה זה מערכת יחסים מבורכת. והמושג הזה בעצם הוא מושג שמגלה לי, פשוט מגלה לי שמאחורי ההשתוקקות קיימת להשתוקקות אחרת לגמרי. וכדי לפגוש את ההשתוקקות שמאחורי ההשתוקקות אני חייב קודם כל לרפא את התשוקה הראשונית שלי הנזקקת, זאת שבעצם אומרת לי שהקשר שלי הכי עמוק שאני יכול ליצור עם בן אדם הוא קשר של תלות. הקשר הזה אני יכול לפגוש אותו עם המורה שלי, עם החברים שלי, ודאי בזוגיות. לפעמים האיש הוא יכול למצוא את עצמו במקום בעצם המשתוקק, הנזקק לקשר, הנזקק לאהבה. ולפעמים האישה יכולה להיות שם, אבל בעצם הריפוי העמוק הוא בעצם ריפוי שמבקש שצורת התשוקה היא תהיה על בסיס אחר לחלוטין. זה בסיס שהוא בעצם מבקש בעצם קשר על בסיס אחר לגמרי.
מסתכל ואני מזהה בכל מיני קשרים במהלך החיים שלי את המקום הזה שנקרא ואלה שייך תשוקתך והוא ימשול בך. כשאני מסתכל בזה בעיניים כנות, אני יכול לזהות שלפעמים אני המשתוקק ולפעמים אני המושל. יש בתוכי נקודה שנקראת נקודה נשית ונקודה שנקראת נקודה זכרית. האישה מוחלשת כשהיא במקום מוחלש שנקראת משתוקקת, כשהגבר במקום מוחלש הוא נהיה רודן. המקום הנשי בתוכי כשהוא מוחלש אז הוא משתוקק בצורה שהיא לא באמת רואה. המקום הגברי כשהוא בתוכי כשהוא מוחלש אז הוא נהיה רודן. אלה שתי קצוות בעצם של גבר אישה, מאוד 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 כותביים ומאוד לא דיאלוגים. כשאני מזהה שאני בהשתוקקות כל כך גדולה למישהו אז אני חושד, כי אני אומר רגע, למה אני בכזאת השתוקקות גדולה? אולי זו השתוקקות שהיא לא בכלל לא בקשר עם הבן אדם הזה. אם אתם מכירים את ההרגשה כשמישהו נורא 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 אוהב אותך, יש אהבה שהיא בעצם מעוררת אהבה, שמישהו כל כך אוהב אותך שהוא מעורר את האהבה שבתוכך אליו, ויש אהבה שאתה מרגיש שהאהבה הזאת היא מגיעה פשוט מחוסר ראייה טוטלית, בעצם בלי שום קשר אליך או אלייך. כשמישהו באורות ממך, אורות כל כך גדולים מהמציאות שלך, הרבה פעמים זה סימן מובהק לזה שהוא פשוט לא רואה אותך, כמה שזה נשמע מוזר. אני כל כך מתלהב ממך שזה בכלל לא קשור אליך, אין שום קשר. יש לי 3 פוסטרים שלך בבית. התשוקה הזאת, אם היא לא מקבלת את המענה שלה, אז היא מקבלת אכזבה מאוד מאוד גדולה. בקשר של אהבה והשתוקקות אמיתית, במקום שהצינור שם הפתוח הוא יהיה צינור של אהבה, של מקבל אהבה ונותן אהבה, הצינור שנפתח צינור של השתוקקות ואכזבה תמידית. אתה פגעת בי. למה פגעתי? כי לא אהבת אותי כמו שהייתי צריך שתאהב אותי. אבל אתה צריך שאני אוהב אותך בצורה שאין לי יכולת לאהוב אותך. לכן פגעת בי. אתמול קראתי את הפוסטרים שלך. אפשר לזהות את זה במפגשים, בשידוכים, בכל מיני מערכות יחסים שההתלהבות כל כך גדולה, עד שבעצם אני מזהה בתוך ההתלהבות הזאת שאין שם שום קשר בין ההתלהבות לבין המפגש הבין אישי ביני לבינך. ואל ישך תשוקתך והוא ימשול בך. איזה חוויה מתסכל את זה שאני נמשך לסיטואציות רודניות, או שאני נמשך להיות רודן לאנשים שלא רואים אותי. שניהם מגיעים ממקום מוחלש. גם הרודן הוא מוחלש, וגם המשתוקק הוא מוחלש. והריפוי לזה זה בעצם ריפוי שהוא מבקש קשר מחדש. קשר מחדש בזוגיות, קשר מחדש עם החברים שלי, קשר מחדש עם ההורים שלי. אני לא רוצה להימשך יותר לדמויות שמרגישות לי דמויות של מושלים. ממש ככה. אני מבקש לרפא את הקשר הזה במהות שלו. מסופר על קין והבל שהם היו, הם נולדו אחרי אדם וחווה. הם נולדו בעצם מאדם וחווה. והבל היה במקצועו רועה צאן, קין היה עובד אדמה, ואל המנחה של קין אלוהים לא שואה, לא מקשיב, לא פונה אליה, והוא פונה אל המנחה של הבל. ואז קין הוא כואב לו, נורא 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 כואב לו, ואלוהים אומר לו, אם תטיב סט, תדע לך שיש בעצם יש לך תקנה לריפוי,
אם תטיב סט ואם לא תטיב, לפתח חטאת רובץ. תדע לך שיש לך את הנמוך שלך, את המוחלש שלך, שהוא נקרא חטאת הרובץ, חטא, החטא הקדמון ביותר, שהוא חטא הבדידות. אתה יכול להיות בודד במערכת יחסים שלך עם אבל, ואתה יכול להצליח להיות מציאות שנקראת סט, לעלות, להרים. כששני אנשים נישאים זה לזה, רוצים להיות אנשים נישואים, אז הם בעצם הבקשה שם, בקשת עומק, היא להיות אנשים של סט, לסט אחד את השני, להרים. שזה משהו מורם. ואם לא, אז לפתח חטאת רובץ. אז פשוט תמיד יושב שם בפתח, החטאת הרובץ הזה, הבדידות המתמדת שיושבת שם בחלל ביתי. אם תטיב סט, ואם לא, לפתח חטאת רובץ. ואז הוא אומר לו משהו נפלא שלפי אחד מהפירושים, הוא מספר לו על הבל, את הדינמיקה ביניהם. הוא אומר לו, תדע לך, ככה אלוהים אומר לקין, אליך תשוקתו, ואתה תמשול בו. יש ביניכם קשר של השתוקקות וממשלה. אם אתה לא תצליח להרים את הקשר הזה, והוא יחזור לרבוץ בנמוך שלו, אז יש שוב פעם קשר שהוא משתוקק אליך, ואתה מושל בו. הבל היה משתוקק לקין, כי קין היה את היכולת לתת להבל לחם. קין היה עובד אדמה, מהאדמה יוצא הלחם. ואז קין, הוא לא הצליח להרים את זה, והוא אמר להבל, תקשיב, אני רוצה שתהיה כמוני, אתה הולך להיות עובד אצלי עכשיו אם אתה רוצה לחם. הפסיק לתת לו לחם, ואז הם היו בשדה, הוא התחיל להעביד אותו, ולפי אחד מהפירושים, תוך כדי עבודה של רודנות של קין בהבל, של עובד ומעביד, בוס ומתבוסס, הבל מת, תוך כדי הרודנות. אם תטיב סט, ואם לא תטיב, אם לא תהיה יותר טוב, אז פשוט הבדידות הזאת היא תחזיר אתכם לדינמיקה מעוותת. כמה אני מזהה את זה במערכות יחסים, שבעצם הדינמיקה, אם אני לא מטיב, אם אני לא בעצם נהיה יותר טוב, אז היא מחזירה אותי למימד של בעצם של בדידות. אני בעצם חוזר להיות לבד. והלבד הזה, הלבד הזה הוא בעצם עוד הרבה לפני אם יש לי זוגיות או אם אין לי זוגיות. הלבד הזה הוא פוגש אותי כשאני לבד בעצם. הוא פוגש אותי בלבד שלי. והלבד שלי הוא מגיע גם כשאני מוקף בהמון המון המון אנשים טובים. משהו שם בפנים פשוט סגור לו. כשנסגר לי בעצם הצינור הזה מול החיים, צינור של אהבה, אז בעצם מה שנפתח במקום אותו צינור של אהבה, זה צינור שיש בו הרבה אכזבה, או שאני מאכזב או שאני מתאכזב, או שאני משתוקק או שאני מושל. הריפוי הראשון שלי בעצם שאני מבקש הוא המקום המקום בתוכי שמבקש בעצם שהתשוקה שלי היא תהיה לקשר, לא לבדידות. בעצם שאני לא אמשך, שהמשיכה, עולם המשיכה שלי הוא יהיה לקשרים שהם בגובה העיניים, בגובה הדיבור, קשרים שמקבלים ונותנים כל הזמן, בכל דיבור, בכל חיבור, בכל נתינה. מסתכל על איזה מהקשרים בחיים שלי בעצם יש, הדבר המרכזי בקשר הזה, שלום עליכם, זמן לשבת.
אני מסתכל ביום יום שלי איזה דברים המרכזיים בקשר, איזה קשרים מסוימים בקשר בעצם יושבים על בסיס שהוא לא נכון, בסיס שהוא משתוקק מתוך מקום שהוא באמת מפחד להיות לבד. אני מבין שכשהבסיס של החיים שלי הוא הפחד, החרדה מהבדידות, זאת אומרת שהבדידות היא הנוכחות הכי גדולה בחיים שלי. גם כמושל אני בודד, וגם כמשתוקק אני בודד. אלה שני קצוות של המקום הנמוך בתוכי, המקום המוחלש בתוכי. כשאני מוחלש אני מושל, כשאני מוחלש אני משתוקק למושל הזה. ממש ככה. אחד מהריפוי העמוק ואלי שייך תשוקתך ועם שולבך, ריפוי ההשתוקקות נקרא ואלי שייך תשוקתך. קודם כל התשוקה צריכה לבוא מתוך המקום האישי, אלי שייך תשוקתך. קודם כל לא להפנות את התשוקה שלי החוצה ולהפיל את כל הגאולה שלי על בן אדם אחר, אלא לחזור קודם כל למקום האישי. כשהמקום האישי שלי הוא בנוי, הוא שמח, הוא מסכים להיות אוהב, אז הוא יכול גם לאהוב עוד בן אדם אפילו, ממש ככה. אני אומר, וואו, אני כל כך אוהב, אני כל כך מלא באהבה, אני משתוקק מתוך המקום האישי הזה לאישי, מתוך המקום האישי, ככה, ואלי שייך תשוקתך. זאת אומרת, אני מבין שכל עוד התשוקה שלי מגיעה מתוך ההיעדר שלי מעצמי, אז אני מושך לעצמי רודנות, ככה זה. עד הרגע הזה שאני מסכים להיות בהשתוקקות מתוך מקום מלא, שוקק, חיים. ברגע שאני מסכים להיות במקום שהוא שוקק בחיים, אז זה לשך תשוקתך, אז זה מקום שמקבל ריפוי עמוק, פלא גדול. כשאני מסכים להיות בהשתוקקות, בתשוקה, בחיים שוקקים, אז אני יודע שעכשיו אני יכול לפגוש עוד בן אדם. שלום עליכם. יש פה הרבה מקום. כשאני בעצם פונה מתוך המקום הריק, המרוקן, אז אני משתוקק ומשתוקק ומשתוקק וצמא, אבל הצמאון הזה בעצם הוא לא מרווה את עצמו. הוא לא... שלום עליכם. הוא לא בעצם מקבל את הרוויה שבתוך הצמאון הזה. זה ואלי שייך תשוקתך. אני משתוקק מתוך המקום האישי. כשהמקום האישי מתמלא, אז אני רוצה לשתף אותו עוד בן אדם. ואז כשהוא מתמלא, אז אפילו מגיעים להם איכשהו בצורה נפלאה כמה ילדים נחמדים. פלא גדול. זה השתוקקות שהיא מבורכת. השתוקקות שהיא לא מבורכת, היא בעצם אומרת, וואי איזה חיסרון, אני צריך לפגוש עוד בן אדם. אני פוגש עוד בן אדם ואני עדיין מרגיש חיסרון. ואז אני אומר לו, טוב, אולי נביא ילדים. וגם זה לא ממלא את החיסרון, כי בעצם המקום של התשוקה הוא בעצם נוגע לי במקום של הבדידות. במקום של הבדידות באמת לא יכול לרפא אותו בן אדם עד שאני לא מגיע מתוך מקום שהוא מתמלא מעצמו. והוא עם שולבך, הריפוי של הרודנות של הממשלה, זה נקרא מלשון משל. הוא יגלה את המשל שאת, כמה עמוקת. פלא גדול. כתוב בפרשת חוקת, על כן יאמרו המושלים, בואו חשבון, תיבנה ותיכונן עיר סיחון. כן. אחד מהפירושים של הפסוק הזה, המושלים, התיקון שלהם זה לבוא חשבון, בעצם להיות באיזה נקודה של התבוננות שנקראת חשבון, וככה לבנות את העיר הזאת שנקראת עיר סיחון, עיר של שיחה, של דיאלוג. כל עוד אין לי דיאלוג, אני עדיין מושל של רודן. כל עוד אני נהנה מלחיות עם אנשים בלי דיאלוג, בלי שיחה, אלא מאנשים קטנים ואנשים גדולים, אנשים נזקקים ואנשים נותנים, אני מבין שאני עדיין במערכת יחסים של העולם ההישרדותי. ויש
חשק גדול, רצון גדול, תשוקה עמוקה, להגיע למערכת יחסים חדשה של עולם של חיים. לעבור פאזה בעצם מעולם של הישרדות לעולם של חיים. המעבר הזה בין עולם הישרדות לעולם חיים הוא אחד מהמעברים הכי קשים שיכולים להיות, בגלל שבעצם המעבר הזה הוא נותן לי ציפיות חדשות למציאות חיי. אם בעולם של הישרדות, אז זה הכי לגיטימי שיהיה בן אדם שחסר לו והוא נזקק לזה שיש לו, משתוקק ומושל. אז בעולם החיים יש בקשה חדשה, שהמשתוקק הוא פשוט שוקק בחיים, והמושל הוא לומד אותו ומתפעל ממנו ומגלה איזה פלא הוא. והמערכת יחסים הזאת היא מערכת יחסים של דיאלוג. היא מבקשת ממני לגלות את התשוקות העמוקות שיושבות לי בעומק הלב. אני מזהה את זה בכל מיני מערכות יחסים. אני מחפש את מערכת היחסים שבהם אני מאוכזב תמידית. אני מסתכל במהלך השבוע שלי ואני אומר, בונה, יש לי כמה דמויות שבהם אני מאוכזב תמידית. אני מזהה ששם נפתח צינור לא נכון. יש כמה דמויות שמהם אני מאכזב תמידית. זאת אומרת, הקשר שלי איתם כל הזמן שאני מאכזב אותם. אני מגלה שאלה קשרים שמבקשים בעצם מבקשים לא להיות ככה יותר. מבקשים ממני לרפא את כאבי הבדידות העמוקים בתוכי. חוויית ההשתוקקות שלי כשאני במוחלה שלי, כשהיא מתמלאה, היא חוויה מדהימה. קצת כמו התמכרות. ואני מבין שבאמת היא לא מביאה את הטוב שאמור להגיע אליי. בעצם אם הטוב הזה יגיע אליי, עם אותה אישה, אותו איש שהשתוקק לתשומת לב מאשתו, כשהוא הכין לה משהו או כשהוא עשה משהו, אם בעצם הוא היה עם עולם שלם מלא פנימי, אז גם היה משתוקק לקשר, אבל קשר שהוא בין בן אדם מלא לבין בן אדם אחר שהוא מלא, בין שני אנשים מלאים שיכולים בעצם להפרות אחד את השני וליצור אור חדש בעולם. וזה הבקשה, זה הבקשה העמוקה, כי בעצם בעולם החיים הכללים שם קצת שונים מעולם ההישרדות. בעולם ההישרדות בעצם הבקשות של עולם ההישרדות הן לא בקשות של הפריה הדדית, הן בקשות של בוא נשאר חיים. בוא נשאר חיים, זאת אומרת שאם אתה משתוקק לקשר איתי ואני בעצם בא לי להיות איזה רודן, אז זה מצוין, זה מסתדר פיקס. אפשר לסגור על שידוך בינינו. אבל בעולם החיים שהוא שונה מעולם ההישרדות, הבקשה היא אחרת. היא בעצם אומרת, אני נדחה מרודנים ואני גם נדחה ממשתוקקים. ממש ככה. והתשוקה שלי היא תשוקה אחרת לגמרי. היא תשוקה לשיח. היא תשוקה למקום שנקרא תיבנה ותיכונן עיר סיכון. שלום עליכם. שלום עלייך. תיבנה ותיכונן עיר סיכון. עיר של שיחה. לזה אני משתוקק. אני משתוקק למרחב חדש. מרחב של שיחה, ואני עכשיו לומד לזהות די מהר מקומות שבהם אני לא יכול לבנות את העיר הזאת. מקומות שבהם אין מקום לבנות את העיר הזאת, אלה מקומות שאני מבין שחיים לא יהיו שם. הישרדות תהיה שם, אבל חיים לא יהיו שם. חלק מסימני הגאולה זה נקרא על כן יומרו המושלים באו חשבון. אנחנו כבר לא רוצים להיות מושלים. אנחנו רוצים לבוא לחשבון. לחשבון נפש, לעבודה פנימית, כדי לבנות ביחד את עיר סיכון. פלא גדול.
יוצא שהתשוקה העמוקה היא נקראת עיר סיכון. זו תפילה מאוד מאוד עמוקה בתוכי, להצליח לבנות את עיר סיכון בכל מערכות החיים שלנו. כשאני מזהה שבעצם מושך אותי להיות במקום כזה מבודד, מקום שהוא מעריץ או מקום שהוא נערץ, אז אני מבין שאני עדיין נמצא בתוך הבדידות התאומית שנמצאת בתוך החיים. הבדידות נמצאת בחיים, אבל גם הריפוי נמצא בחיים. אני מתחיל לחזק את מערכות היחסים שלי בחיים, שאני מזהה עם חברים ועם חברות, מערכות יחסים של שיחה, ואני לאט לאט מחליש מערכות יחסים שהן מוחלשות, שהן בעצם מחלישות אותי ומחלישות את האחר. זה לא אומר בהכרח לנתק את מערכות היחסים האלה, אבל אם אני יכול לשנות אותם, זה נפלא. מובא שיעקב, יעקב אבינו, כשהוא, המסע שלו היה לעבור מחרן לארץ ישראל. בחרן הוא פגש בעצם את הזיווג שלו, את רחל ולאה, ובארץ ישראל הוא, זה המקום שהוא רצה להביא גם את, את כל המשפחה שלו וגם את, ה, וגם את עצמו. ואחד מהפירושים זה שהמסע הזה מחרן לארץ ישראל זה המסע מעולם ההישרדות לעולם החיים. פלא גדול, ממש פלא גדול. להביא גם את, את הזוגיות שלי, להביא את כל החיים שלי, להביא את המקנה שלי ואת הצון שלי, להביא את כל מה שיש לי מחרן, שזה מלשון חרון אף, כעס, בדידות, לארץ ישראל, שזה נקודה ישרה, שהיא פשוט משהו שם ישר ולא עקום. מקום שהוא מרפא את הכאב הקדום ביותר שנמצא בתוכי, כאב הבדידות. אז יעקב עובר דרך נחל שנקרא נחל יבוק, נחל צר, ובתוך המעבר הזה הוא מעביר את כל המשפחה שלו, ושם הוא נפגש עם... עם איש באמצע הלילה, והוא נאבק איתו, הוא מתמודד איתו רגע לפני שהוא עובר, הוא מתמודד איתו כל הלילה, והאיש הזה הוא נותן לו מכה בירך, ויעקב יצא משם הצולע. ההתמודדות הזאת של יעקב היא ההתמודדות שיש לי כשאני רוצה לעבור מעולם ההישרדות לעולם החיים. זה ההתמודדות של החיים שלי, זה המסע העמוק של החיים שלי. שלום עליכם. המסע הזה שהוא נוגע לו בירך שלו, בעקב, ברגל, הוא בעצם המקומות ההישרדותיים שבתוכי, שאני מגלה שבתוך המקומות ההישרדותיים שלי קיימים להם פצעי ילדות שמשאירים אותי בודד. משאירים אותי משתוקק למקומות שמשאירים אותי לבד, משתוקק לבדידות של עצמי. אחד מההלכות, יש איזו הלכה מופלאה, שכשבן אדם נמצא בתפילה ונחש כרוך על רגלו, לא יפסיק את התפילה. צריך להבין את זה, כמובן שאם הוא בסכנה אז הוא כן צריך להפסיק, אבל בדרך כלל הסיבה שם שזה לא יעזור לו אם הוא יפסיק את התפילה. אכן הקרב כן הפסיק את תפילתו, אבל נחש לו, נחש כרוך על עקבו לא יפסיק את תפילתו. הנחש הזה שכרוך על עקבו, מביאים המקובלים שהוא נוגע בעצם המקומות ההישרדותיים שהם יושבים לי על התחתוניות של החיים שלי, על המקורות הבסיסיים ביותר, שמפריעים לי על התפילה. הם גורמים לי בעצם להיות בהפסק של התפילה שלי. לראות את עצמי כאדם מפוצל, אני רוצה כל כך הרבה דברים,
אבל בעצם בעקב שלי, במקומות הנמוכים שלי, עדיין כרוך שמה נחש. עדיין כרוך שמה מקום שהוא לא משוחח, שהוא עדיין מקום שהוא כואב, עדיין מקום שהוא משאיר אותי בהשתוקקות לא בריאה. אני לא מפסיק את התפילה, כי אני מבין שזה חלק מהתפילה שלי, זה לעבור דרך המקומות האלה כדי לרפא אותם, לרפא את המקום שאני, מקומות שאני בעצם בהם התנתקתי להיות גבוה מדי, להיות מושל, או התנתקתי להיות נמוך מדי, שפל, משתוקק. אני לא מפסיק את התפילה, כי אני מבין שזה התפילה של החיים שלי, להפוך את הנחש הזה לגאולה שלי. להפוך את הנחש הזה לגאולה שלי, זה מציאות שאני מבין שמאחורי ההשתוקקות הזאת קיים הסוד של החיים שלי, ואלי שך תשוקתך, זאת אומרת להשתוקק בחזרה למקום האישי. כשאני בעצם מפיל את ההשתוקקות שלי לאחר, אני מבין שבעצם אני משתוקק למקום האישי, אני מחזיר את העבודה לעצמי, ואלי שך תשוקתך. ברגע שאני מחזיר את המקום של ההשתוקקות למקום האישי, אז הוא ימשול בך, הוא יגלה בך את כל המשלים שיש, את כל המדרשים שיש, את כל הסודות שיש, את כל העומק שיש. אני בעצם יוצא מתוך המקום הכואב הזה, שביקש שהגאולה שלי, שהמשיח שלי, יהיה הבן אדם הזה שלידי. הפכתי אותו למושל ולרודן. אני לא מבין שבעצם המשיח זה מי שכרוך לי על העקב. נחש זה גימטריה משיח. פלא גדול. פלא גדול. נחש זה גימטריה משיח. אפילו נחש כרוך על עקבו, אני אפסיק בתפילה. הדבר שהכי פוצע אותי בחיים זה המשיח שלי. זה הנקודה שזה הגאולה שלי. זאת אומרת, אני מבין שכל מה שאני אנסה לברוח ממנו, בעצם הריפוי שלי האמיתי הוא שמה. הוא לא שמה בחוץ, הוא שמה בפנים. בתוך המקום הזה בפנים שמחזיר אותי ואלי שך תשוקתך, אני חוזר לתשוקה האישית. לתשוקה שהיא מבורכת, לתשוקה שהיא בעצם חוזרת קודם כל למקום האישי. אז אני יכול ליצור קשר שנקרא אלי שך תשוקתך שהוא מבורך, שהשתוקקות לדיאלוג. אני משתוקק אל אישי, ואז הקשר הופך להיות קשר אישי, ולא קשר עודני. פלא גדול. יעקב, הוא עובר את המסע הזה, מול הנחש הזה שכרוך בעקבו, האיש הזה שנלחם בו, שנאבק איתו, והמסע שיעקב אבינו נאבק במעבר יבוק, כדי להגיע מחרן לארץ ישראל, מהכאב, מההישרדות, מהבדידות, לחיים. המסע הזה כל אחד ואחת מאיתנו עוברים כל כמה זמן, כשאנחנו, אחרי שאנחנו מתפללים לעבור למסע של חיים, פוגש אותנו האיש הזה לבד, בבדידות שלי. ואני מתמודד איתו, אני נאבק איתו. מובא שיבוק זה ייחוד, ברכה, קדושה. גימט, ראשי תיבות יבוק. י' זה ייחוד, ב' זה ברכה, וק' זה קדושה. אלה שלושת הכלים הנפלאים שאיתם אני בעצם מרפא את כאב ההישרדות, את כאב הבדידות. הייחוד זה הביחד. אני רוצה שבאמת יהיה ביחד. ביחד זה פלא גדול. זה ממש פלא גדול. כי כשאני פונה למקום הזה שנקרא ביחד בעולם ההישרדות, אז אני אומר למישהו, אני אומר לו, שמה, בוא נהיה ביחד. אומר לי, למה לא? בכיף? ואז אני אומר לו, אבל זה בעיה. למה? כי אנחנו שונים, אתה ואני. זה בעיה להיות ביחד ככה. אז בוא נעשה עסק. אני אהיה אני, ואתה גם תהיה אני. ואז פשוט נוכל להיות ביחד. ויהיה לנו טוב, יהיה שלום גם כן. אבל הבן אדם המעצבן הזה הוא מסתכל, אומר לי, שמע, זה לא מתאים לי, לא בא לי בטוב. אומר לו, מה הבעיה? אומר, אולי אני אלך לכיוון הפוך, אני אהיה אני ואתה גם תהיה אני. אומר לו, שמע,
טוב, בסדר, בוא נלך על זה. אז אנחנו ביחד תקופה כבר ביחד, אבל אחרי תקופה ארוכה שאנחנו ביחד אני מגלה כמה אני לבד שוב פעם. אני לא ביחד, אנחנו לא ביחד, אני כל כך בודד. זה לא נקרא איחוד, זה חיבור של הישרדות. חיבור של הישרדות בעצם אומר שמע, כלל ראשון בהישרדות, אם אתה רוצה שהבן אדם הזה יישאר איתך, תמחק את עצמך. אוקיי? סבבה, רשמתי, אין בעיה. שלום עליכם, שלום עליכם. יש פה הרבה, יש פה חלל שלם של מקום. שלום עליכם. זה גם נקרא ביחד, אבל זה ביחד של הישרדות. ביחד של הישרדות זה בעצם אומר זה אומר שבשביל שאנחנו נהיה ביחד, גם יש על זה אג'נדה נפלאה, בשביל להיות ביחד צריך לוותר, אין מה לעשות. ואז כשכל אחד רוצה להיות הוא, אז השני אומר, שמע, בן אדם, בשביל להיות ביחד צריך לוותר, אין מה לעשות. אז תוותר על עצמך. וואלה, צודק. שלום בית. אבל זה ביחד שהוא מאוד מאוד מוגבל. הנה, שלום עליכם. יש פה מקום, ממש פה במרכז. אם אתם רוצים, אתם לא חייבות כמובן, קצת מלחיץ. מרמקול, מקום. המקום הזה שנקרא ביחד הוא מקום, הוא מקום שמאפשר לי, שאני מאמין שברגע שאני אביא את עצמי, הבן אדם שלידי הוא לא ילך. ואם הוא ילך, אז תודה לאל שהוא הלך. זה המקום שנקרא ביחד, זה ביחד. ביחד זה אומר שאני יכול לוותר על המון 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 דברים. זה נפלא לוותר הרבה פעמים. הרבה פעמים זה גם לא נפלא לוותר. אבל לפעמים זה נפלא לוותר. אבל לוותר על האישיות שלי זה לא נפלא אף פעם. זאת אומרת, לא להיות זה לא דרך להיות ביחד. אז הכלל הראשון שמעבר יבוק, המעבר מחרן לארץ ישראל אומר לי, זה איחוד. איחוד זה קודם כל ביחד. ביחד זה אומר שכל אחד, כל אחד מעיז להביא את עצמו להיות שם. אפשר לוותר, אבל הוויתור הזה הוא לא מגיע מתוך המקום שאני מוותר מלהיות אני. הכלל השני שמביא איתו מעבר יבוק זה ברכה. ברכה, בית, ברכה. ברכה זה אומר שהקשר הזה יהיה קשר שהוא מפרה ומרבה, והוא גדל, הוא לא נשאר תקוע בעולם. בעולם ההישרדות, הכלל כנגד זה, זה בעצם אומר, כנגד ברכה, הוא אומר, טוב, מה שאנחנו צריכים להקפיד, בעצם כדי שנוכל לקיים מערכת יחסים בריאה, זה העיקר, בשום פנים ואופן, שלא יהיה שום שינוי, כלל, כן. בעצם כל שינוי הוא מאיים על עולם ההישרדות. אני מבין שהברכה היא השינוי הכי גדול שיש, כי ברכה היא מבקשת שינוי. ברכה זה אומר שאני כל יום משתנה. השורש של המילה ברכה זה ברך, בית, ריש וחף, פלא גדול. שמעתי פעם חידוש נפלא שבאותיות האלה זה אותיות מכפילות. האות שלפני בית זה א', א' כפול 2 זה בית. האות שלפני רש, לבריאות, האות שלפני רש זה קוף, 100. קוף כפול 2, 100 כפול 2 זה רש, זה 200. וחף, האות שלפני חף זה יוד, 10. 10 כפול 2 זה 20. זה ברכה, זה פי 2. חזק, כן. בעצם הברכה היא פי 2. ברכה זה אומר שאני הולך להשתנות, שאני מוכן לוותר על מה שיש לי כדי לגדול. במערכות יחסים בעצם הבקשה העמוקה היא פרו ורבו. הפריה והרוויה זה בעצם אומר שיהיה ברכה בקשר הזה. אבל כדי שתהיה ברכה אני חייב לאפשר לבן אדם שלידי להשתנות, כי אם לא, אני לא מאפשר ברכה. ועוד יותר גרוע מזה, אני חייב לאפשר לי להשתנות. כן. מעבר יבוק אומר לי בעצם יחד וברכה. ייחוד ברכה. ברכה, ההפך ממקום
שההפך ממקום שאומר לי להישאר קטן, להישאר בלי שינוי, להישאר כפו. הכלל השני שמביא איתו מעבר יבוק זה קדושה. והקדושה היא בעצם קשורה לברכה. קדושה, אחד מהפירושים של הקדושה זה בעצם מיוחד. יש יחד ויש מיוחד. קדושה זה בעצם להגיד על משהו שהוא קדוש, להגיד זה לא כמו שאר הדברים, זה מיוחד. ההסתכלות שלי בעצם על מישהו שהוא מיוחד, זה דורש המון המון אומץ. אבל עוד יותר מזה, להסתכל על עצמי במראה ולהגיד, מיוחד. זה כבר דורש המון אומץ. זה שאני מעיז להסתכל על עצמי ולהגיד שאני מיוחד, זה רק מה שיוכל לאפשר לי לאחד עוד מישהו אליי לחיים שלי. להגיד, וואלה, את מיוחדת, אתה מיוחד. כשחתן אומר לכלה, הרי את מקודשת לי, הרי את מיוחדת. פלא גדול. זה קודם כל הרי את, אני מכבד את זה שיש את ויש לי. יש שני דברים. פלא גדול. אנחנו לא איזה בליל של עיסה כזאת, אלא יש אותך ויש אותי. אבל זה מיוחד. פלא גדול. כשאני מעיז לגלות על עצמי שאני מיוחד, אני יכול להעיז לגלות על עוד מישהו שהוא מיוחד. עד שאני לא מעיז לגלות שאני מיוחד, אז קשה לי לראות שגם הבן אדם של ידי הוא מיוחד. עולם ההישרדות הוא בעצם מובנה על מקום שנקרא הלב ליבו גס, מושג כואב שנמצא בגמרא, שמתאר מציאות ששני אנשים נמצאים הרבה זמן ביחד, אז הלב נהיה גס. לב גס זה בדיוק ההפך ממיוחד. גס הוא כבר לא עושה לו את זה, כבר לא מרגיש, כבר לא מתחיה, כבר לא מתפעל. והלב גס מאחרים כשהלב גס מעצמו. הלב גס מעצמו כשאתה אומר, וואו, אני אפגש עם הבן אדם הזה, אבל תכלס, הוא יקלוט איזה משעמם אני תוך שבועיים. זאת אומרת, כמה אני יכול בעצם לגלות לו דברים חדשים, ואז אחרי שבועיים הוא יגלה איזה משעמם אני. כי כבר תכלס, אני לא מוצא את הנקודה המיוחדת. כל עוד אני לא מוצא את נקודת המיוחדות, שנקראת קדושה, בתוכי, אז קשה למצוא אותה גם מחוץ אליי. שלושת הנקודות האלה זה איחוד, ברכה וקדושה, יבוק. הם מאפשרים לי בעצם את המעבר הזה מעולם ההישרדות לעולם החיים, תוך בקשה עמוקה לרפא את מערכות היחסים שלי עם הזוגיות, עם ההורים שלי, עם החברים שלי. גם אם יש לי זוגיות וגם אם אין לי זוגיות. זאת אומרת, זה בכלל עם המושג מול איזה תדר של חיים אני רוצה עם הבן אדם שלידי. איזה שאיפה יש לי להיות שם. האם השאיפה שלי היא בעצם, אוקיי, אנחנו מבטרים על האישיות שלנו כדי להיות בקשר, אוקיי, אנחנו לא משתנים, ואוקיי, זה הולך ונהיה יותר ויותר משעמם. ואז אני מבין כנראה שלא הצלחתי לעבור את מעבר יבוק. לא הצלחתי להתעמת עם האיש האפל הזה שפגש אותי באמצע הלילה לבד. לא הצלחתי להתעמת עם המשיח בכבודו ובעצמו. פלא גדול. ספר איזה סיפור. ספרה לי אותו אשתי כמובן, יקרה. זאת שהכינה את המרק. כן. שהמרק הוא לגמרי איחוד, ברכה וקדושה. יש עליו. פלא גדול. אז המעשה מרבי שמלקה מניקסלבורג. איזה שם. איזה אחלה שמות היו פעם. משהו ידרדר אצלנו. בעיירות שלנו, חולון, ניקסלבורג, קשה להשוות, תכלס חולון זה גם אחלה. רבי שמלקה מניקסלבורג הוא היה תלמיד של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה היה ממש אדם מאוד מאוד גדול, ומתנגד לתורת החסידות, ו רבי שמלקה מניקסלבורג עזב את הגאון מווילנה ונהיה חסיד מאוד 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 קשור במגיד ממזריץ', שהיה בעצם ממשיך דרכו של הבעל שם טוב הקדוש.
ואז יש לו, יש עליו כל מיני סיפורים מיוחדים. היה לו איזה נקודה מופלאה, רבי שמלקה מניקסלבורג. כשהוא הגיע לעירה של ניקסלבורג, אז היה שם מנהג באותו מקום, שהוא היה שם מנהג מאוד מעניין, שכל רב גדול שמגיע לעירה שם של ניקסלבורג, כל רב בעצם שנהיה רבה של העיר, אז הוא מביא, הוא בעצם מחוקק תקנה על כל הציבור, מה שנקרא מצמצם אותם עוד יותר. כן, סוגר להם עוד איזה פינה. כן, וככה בעצם הם היו נוהגים שם בניקסלבורג, שכל בעולם שמגיע, כל רב שמגיע, הוא מביא עוד תקנה, וכל הקהילה צריכה לשמוע התקנה הזאת. אז הוא הגיע לשם ואמרו לו, נו, מה התקנה? אז הוא אמר, אני צריך לחשוב על זה. הסתובב שם, ראה את האנשים, הקשיב, דיבר איתם, ישב שם חודש ימים, עד שכבר הרבנים הרציניים שאמרו לו, תשמע, אתה לא יכול להישאר פה בעיר בלי לתת תקנה. הוא אמר, בסדר, וכתב תקנה. והתקנה הייתה 10 הדיברות. אמרו לו, מה זה? אמר, נתתי להם משהו שהם כבר עושים. אשתי סיפרה לי, זה הזכירה לי שכשאנחנו הלכנו לוועדה של החינוך הביתי, אז שאלו אותנו מה אנחנו נלמד אותם, אז אמרנו שאנחנו נכתוב, נתחייב רק למה שאנחנו כבר עשינו. אנחנו מתחייבים לתת לילדים בעצם הכשרה לסיפורי סיפורים. כן הלאה. זה הדרך, לא היה עוד הרבה דברים האמת שאני חייב לי. חסרי תקנה לגמרי, בדיוק. אשריך. איזה חידוש נפלא. אבל הסיפור על רבי שמלקה מניקסלבורג, זה בכלל היה סיפור אחר. רבי שמלקה מניקסלבורג פעם אחת היה אמור להגיע. לא רק היה הקדמה לסיפור שעשיתי לספר לכם. הוא היה בדרך לעיירה, לעיירה אחת, לתת שם דרשה מאוד מאוד גדולה, הוא הכין אותה איזה שבועיים את הדרשה שלו. ישב עליה, תפר אותה מכל הכיוונים, בכל מיני רבדים, בכל מיני מציאויות, תפר דרשה לפנים, מה שנקרא. והלך עם התלמיד שלו, אחד מגדולי תלמידיו, רבי משה לייב, שקראו לו רבי משה לייב מססוב אחרי זה, נסו ביחד לעיירה, בדרך הם עברו באיזה עיירה אחרת, והעיירה אחרת אמרו לו, שמע, אולי תגיד איזה דרשה. אמר לו לרבי משה לייב, אמר לו, שמע, מה אתה מציע, מה אני אגיד להם? אמר לו, שמע, אתה השבועיים ישבת פה על איזו דרשה על העירה הזאת, תן להם את זאת, ואחרי זה תגיד אותה פשוט פעמיים. אומר לו, טוב, אתה יודע מה, בסדר. אמר להם את הדרשה, שעבד עליה שבועיים, אמר להם, טוב. ואז התחיל להגיע ככה לעירה שהוא היה אמור להגיע אליה. אני חושב שזה היה קרקו. הוא מגיע לשם, והוא פתאום רואה שחלק מהאנשים שהיו בדרשה שלו שם בעיר, הם הגיעו לפה. הוא אומר, מה אני אעשה? זה אותם אנשים. אני לא יכול להגיד אותה דרשה. אומר לרבי משה לייב, תגיד, מה אני עושה? זה אותם אנשים, אני לא רוצה להגיד אותה דרשה. אומר לו, אבל אתה עבדת על זה שבועיים. אומר לו, כן, אבל אני לא יודע מה לעשות עכשיו. אומר לו, יש לי רעיון. אנחנו, בוא נשב על זה היום. טוב, באו לשבת על זה היום, אבל כל הזמן ישבו איתם אנשים, כל היום ישבו איתם אנשים, לא הספיקו להכין את הדרשה. נכנסה שבת, ניסו לשבת על הדרשה, שוב פעם באו אנשים, שוב פעם אומר לו, מה אני אעשה עם הדרשה? אמר לו, אתה צודק, אכן כך, בוא נשב על הדרשה, בלילה, אחרי שהלכו כל האנשים מהסעודה, אתה ואני נכין נר גדול לפני שבת, נשב על זה, ונלמד ביחד, ואני אעזור לך להכין את הדרשה. אומר לו, בסדר. ישבו בלילה, באמת הנר היה דלוק, עד שהלכו כל האנשים, פתחו את הספר, אבל איך שהם פותחים את הספר, הגיע לשם תרנגול, חיבה להם את הנר. איזה נחס, אי אפשר לקרוא ככה.
אומר לו רבי שמרקה, תגיד, מה נעשה? אנחנו לא הכנתי את הדרשה. הסתכל עליו רבי משה לב, אמר לו, אכן לא הכנת את הדרשה. נראה לי שאתה לא צריך להכין דרשה. אומר, אני חייב להכין דרשה, אין לי מה להגיד. לא יודע מה איך להגיד להם. טוב. אמר לו, אשמה, יש לי רעיון. אני בטוח שיבקשו לך את הדרשה, שתכין אותה לקראת אחרי צהריים לפני המנחה. אז פשוט אחרי שחרית יעשו קידוש, ואז נלך אתה ואני, ונלמד ביחד את הדרשה. אומר לו, אתה יודע מה? תודה, הפסת את דעתי. מתאים. הולכים לבית כנסת לתפילת שחרית, באמצע, אחרי תפילת שחרית, לפני קריאת התורה, ניגש הגבאי של הבית כנסת לרבי שמרקה מניקסלבורג, אומר לו, שמה, אנחנו רוצים שתגיד עכשיו את הדרשה. אומר לו, מה עכשיו? אומר לו, עכשיו. מה, עכשיו את הדרשה? אומר לו, כן. זה לא אחרי צהריים? אומר לו, לא, זה לא, זה פה היום בבוקר, עכשיו. לקח רבי שמרקה מניקסלבורג גמרה, חיסה את הפנים שלו בטלית, הרים את הידיים שלו לשמיים, שזה תנועה מאוד מאוד נפלאה להרים את הידיים שלו לשמיים. זה בדרך כלל התנועה שאומרת שחררתי. שחררתי את תוכנית א', פתח את הגמרה באופן סימולטני וקרא כמה שורות ואמר, אני מבקש מכם, יש פה הרבה רבנים גדולים, אני מבקש מכם לתת לי את כל הקושיות שאתם רוצים על הגמרא הזאת. הוא קיבל באותו יום, באותה תפילה, 130 קושיות על אותו מאמר גמרא. אחרי 130 קושיות האלה, רבי שמרקה מניקסלבורג שוב פעם חיסה את הפנים שלו בטלית ושוב פעם הרים את הידיים למעלה לשמיים וענה להם 72 תירוצים שהפיסו את כל 130 קושיות האלה. ואז הוא הבין שבאמת הוא גם יכל להסתדר בלי להכין דרשה. מהסיפורים הנפלאים של רבנו רבי מרדכי בובר עליו השלום, פלא גדול, שתמיד נשארים איתך עם סימן שאלה. אבל כשמערכת היחסים עדיין נמצאת מערכת יחסים מפוחדת, אז אני חסר כלום. אני משתוקק בעצם לתשומת הלב של הקהל, של האנשים. אני שוכח לגמרי את הכוחות של מה יש בתוכי. אני מרגיש אפס מאופס שצריך לעבוד על לא להיות אני עצמי איזה חודש ימים. אבל רגע אחד של מנוחה, של הרפיה, של להסכים להסתכל רגע נכוחה על המציאות, להסכים להסתכל שכל אחד מאיתנו זה אור מאוד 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 גדול, והסימן הגדול של מי יכול להיות חבר שלי, מי יכול להיות זיווג שלי, מי יכול להיות בקשר איתי, זה סימן של מי יכול לקלוט את זה. יהי רצון שנזכה לפתח מערכות יחסים של תשוקה באחר מתוך תשוקה בעצמנו, של חיבורים של אהבת אמת, שאהבה שרואה את עצמי ואת עצמך. גם אם הכל נשאר ממני
כוחה. אני באתי רק, אני באתי רק, אני נכנע. Thank you.
השיעור. אולי אפשר לסובב את המיקרופון, תמיד מי שאומר את זה לא שומעים אותו, נראה לי. בואו. אני לא מכירה את הטקסט, אבל נראה לי שצדיק אתה.